חברת פעמית מתמחה בשיווק כלים חד פעמיים למגזר הפרטי והעסקי כבר למעלה מ-30 שנה. אלפי לקוחות החברה כוללים עסקים מובילים בתחומם, גופים ציבוריים, רשתות מזון, מסעדות ובתי מלון. חברת פעמית היא מהחברות המובילות בתחום הפצת מוצרי אריזה וכלים לשימוש חד פעמי בארץ ובחול. בנוסף מתפעלת פעמית את רשת חנויות פעמית סטור, המיועדת לקהל הרחב, אשר מבטיחה חוויית קנייה ייחודית ומבחר ענק של כלים חד פעמיים ופתרונות אירוח לכל אירוע. פעמית מאמינה במתן פתרון כולל לעסקים ובליווי מקצועי על ידי מנהלי תיקי לקוחות, החל משלבי העיצוב והמיתוג שנעשים בהתאמה אישית לצרכי הלקוח, ועד לשלב ההספקה וההפצה של מוצרי אריזה, כלים חד פעמיים וציוד משקי. אני חושב שהבנה של מה הלקוח רוצה ומה הלקוח צריך, זה הדבר הראשון שעומד לנגד עינינו. בגלל זה חשוב לנו להציע סל שלם של מוצרים שיהווה פתרון מושלם ללקוחות שלנו. לקוחות פעמית נהנים מקטלוג נרחב של מוצרים חד פעמיים לעסקים במחיר יבואן. מוצרי ניקיון, לבוש היגייני לעובד, אריזות טייק-אווי, כוסות, צלחות וציוד אפייה ממגוון חומרים ובמגוון הדפסים. הן במוצרי מדף והן במוצרים נושאי מיתוג הנעשים בהתאמה אישית למיתוג העסקי של הלקוח. את קטלוג המוצרים ניתן למצוא גם באתר החברה, אתר המתעדכן תמידית לנוחיות הלקוחות. פעמית מחויבת לאיכות מוצר חסרת פשרות ושמירה על סטנדרטים גבוהים במיוחד, תוך שיתוף פעולה עם היצרנים המובילים בעולם ועמידה בתקנים בינלאומיים. כמו כן, דואגת פעמית להיות מעודכנת במילה העיצובית האחרונה ולהביא ללקוחותיה את מיטב החידושים בתחום. אנחנו משתפים פעולה ברמה המלאה, מתאימים את האריזה למוצרים שלנו. אני מאוד הייתי ממליץ לכל מי שמתעסק בענף המזון או בכלל עם מוצרים חד פעמיים לעבוד עם חברת פעמית, מסיבה מאוד פשוטה: אוזן קשבת, שירות, איכות ופתרונות, כך שהלקוח מקבל מאיתנו מוצר איכותי באריזה איכותית. בפעמית מאמינים במתן הערך הגבוה ביותר ללקוחות, בזמינות ובשיפור מתמיד, תוך התאמה לצרכי לקוחות משתנים, וראייה באותם לקוחות כשותפים אמיתיים לדרך. פעמית, כי הצלחה גדולה מתחילה בפרטים הקטנים. מוצרים חד פעמיים